שלום רב, בסרטון עכשיו נדגים סימולטור מתקדם של מעבד MIPS. הסימולטור הזה שנקרא QT MIPS מגיע אלינו מהאוניברסיטה הטכנית של צ'כיה, של פראג, וכאן אנחנו רואים את אתר הבית שלו. הסימולציה הזאת, זה מסך הפתיחה שלה, וכאן אנחנו רואים אפשרויות לקנפג את המעבד. בואו נבחר למשל מעבד MIPS Pipeline ללא יחידת Hazard, ונתחיל כאן רק. התחלה ריקה פירושה שאני לא מעלה קוד משלי. הנה התרשים של המעבד, זו הארכיטקטורה של המעבד פייפליין שאיתו נעבוד, ונביא כרגע קוד לדוגמה, למשל הקוד הזה, שהנה אתם רואים כאן את הסור שלו, וכרגע לא כל כך משנה מה בדיוק הוא עושה. נטען את הקוד הזה, ומה שעכשיו בעצם נוכל לעשות, זה ממש להתחיל להריץ את התוכנית. הנה אתם רואים כאן שהקוד טעון עכשיו בזיכרון ההוראות, ועכשיו לחיצה על כפתור הפליי, תתחיל לבצע שורה אחרי שורה, הוראה אחרי הוראה את התוכנית, ובמקביל ניתן כאן לעקוב אחרי הערכים בתוך הרגיסטרים השונים, ומכאן ללמוד ולהבין יותר טוב את הביצוע של המעבד. אנחנו נעשה את זה בקצב הכי נמוך האפשרי כאן, ובואו נסתכל ונתרשם. אז הקוד יוצא לדרך, כמו שאתם רואים כאן. פה אנחנו רואים את הביצוע בתוך הפייפליין. למטה יש לנו איזושהי שורת סיכום, ואתם רואים כאן את הערכים שמתחלפים יחד עם הביצוע המשתנה של ההוראות. אז הכלי הזה הוא בהחלט כלי מומלץ, ואנחנו נמשיך ונרחיב בסרטונים נוספים. עד כאן עם הסרטון הנוכחי.